זה לא כך קשור לבית קברות, אבל אני גם מכיר את עמיתים לטיולים כבר כמה שנים, ובמסגרת זאת התחלנו ביחד עמית ואני לפני שנתיים, עלה לנו רעיון לעשות משהו קצת יותר ערכי מנאומים של פוליטיקאים, וסליחה אם אני פוגע במישהו, והתחלנו בבית הקברות של בני ברק. בית הקברות של בני ברק יש בו, שומעים אותי, כיף אני מבריק את זה, 25 חללי צה"ל קבורים בבית הקברות, ועוד גם וגם יש 25 חללי צה"ל שקבורים בבית הקברות של בני ברק, יש עוד 290 חללים מבני ברק שקבורים במקומות אחרים. עשינו שם סיור, יהיו כמה עשרות, זה היה משהו שאורגן ברגע האחרון. שנה שעברה הלכנו כבר בגדול, ושרה ברנע ידידתי מאיר דוד עשתה, הדריכה בהר הזיתים. גם השנה עיר דוד עושה אותו דבר, יש פרויקט במקביל בדקות האלה בהר הזיתים. והחלטנו לעשות, לפני חודשיים, ישבנו מה עושים, החלטנו ללכת לסנהדריה. סנהדריה זה בית קברות שמאוד מוכר בשנה האחרונה, כולם מכירים, הרב עובדיה כאן קבור, אני מצביע עכשיו לכיוון שם. לא נדבר עליו היום, אני אומר מראש, הרב עובדיה ראוי לסיור נפרד, לא נוכל לעסוק בו היום בכלל. בשום צורה, יש לנו את הנושא שלנו היום. והחלטנו ללכת לבית הקברות הזה, ספר את הסיפור המיוחד שלו, זה בית קברות. יש לו סיפור שעומד מאחוריו, סיפור מאוד מאוד מיוחד, למה הוא כאן במרכז העיר, מתי התחילו לקבור, מתי סיימו. אני לא יודע כמה אתם מבינים בבתי קברות, אבל אין, בית קברות זה לא מקום חד כיווני, כלומר לא רק באים אליו. אני חושב שבכל בתי הקברות, אבל אני לא אכליל, ברוב בתי הקברות בעולם, באים והולכים. כלומר גם חללים עוברים למקומות אחרים, ואולי זה המאפיין הכי גדול של בית העלמין בסנהדריה. כאן עזבו כמויות עצומות של חללים, ועל חלקם נדבר במשך היום, ותראו שסיפורים מאחורי זה. לא סתם העבירו אותם למקומות אחרים, יש סיפורים וכל אחד הוא סיפור. עכשיו, אני אומר איזה מילה, הדרכה היום מאוד בעייתית, מעבר לזה שזה חושך וצפוף, ואתם תצטרכו להאמין לי שאני אקריא ממצבות ולא הכל תראו, ולא תוכלו להתקרב ליד כל קבר שאני מדבר עליו, אני אצביע על חלק מהקברים. אחת הבעיות הגדולות בהדרכה כזאת, זה ש... אני אולי עומד ליד משהו ומתלהב ומדבר עליו, ואנשים מאחורה לא כל כך מבינים מה אני רוצה. אז שוב, תנסו, תתחברו, תנסו להאמין לי שרואים את הדברים. אין טעם להצטופף, אתם לא תראו, אני גם לא אלך לכל קבר, אני כבר עשיתי עבודת מחקר רצינית, אני חושב שאני מכיר פחות או יותר קברים איפה נמצאים, ואני אנסה לעבור עליהם מרחוק ולספר את סיפורם. העיקר, הלילה זה לא ידע. מי שרוצה לבוא, לצאת כאן פרופסור לבית העלמין בסנהדריה, זה לא המקום, זה לא הזמן. זה צריך לעשות עבודת מחקר רצינית ולבוא ביום ולראות ולהבין. העיקר זה חוויה. אני חושב שבליל יום הזיכרון צריך לעבור איזושהי חוויה משמעותית של להתחבר לאנשים. אנחנו בעיר דוד קוראים לזה לוחמים וחולמים, או חולמים ולוחמים. לא כולם פה חללי צה"ל, שאני לא אדבר רק על חללי צה"ל, אני אדבר גם על אנשים שעשו משהו משמעותי בימים שבית הקברות הזה הוקם וקשור אליו, והעיקר זה לנסות להתחבר אליהם ולהחיות את המקום הזה דרך הזיכרונות. איפה אנחנו הולכים? אני הולך כאן בערך 10 מטרים, 20 מטרים לכיוון הזה, 200 מטרים לשם ופה. כלומר זה גבולות הגזרה, אין פה יותר מדי לאיפה להסתובב. מי שמרגיש יכול ללכת, לבוא, אנחנו לא סופרים ולא רושמים. אני לא מטייל יותר מדי, כלומר אין פה מסע רגלי, יותר פה זה מסע חווייתי. אני אומר, ככה, רשום בטאבו, אני לא המומחה הכי גדול לכל הקברים שיש פה, חלקם אני לא יודע עליהם כלום, ואני אדלג עליהם כי אני לא יודע עליהם כלום. זה לא אומר שאני מעריך מישהו יותר מהשני, אני לא מחלק פה ציונים לאף אחד מהקבורים, אני מדבר על מה שאני יודע. אם יש כאן מישהו שיש לו חלל ספציפי, שיש לו מה לספר עליו, משהו שחשוב לקבוצה, שיגש וניתן גם לאנשים לדבר, בהחלט. גם אתם יכולים לבוא לדבר ולהצטרף למסע החווייתי הזה שנעבור כאן הלילה. אנחנו נתחיל, אני בכוונה רוצה ללכת ליד הקבר הראשון ולדבר על סיפור בית הקברות, ולאחר מכן נתחיל לעבור על האנשים הנקברים. אז בואו בבקשה, אני הולך, יש לי פנס, מי ש... יש לי שיטה לגרום לאנשים לעקוב אחריו, כלומר לפעמים הוא מעוטט בצורה כזאת. נו. בוא נתמן הרב הגאון, אני לא יודע מה ראשי תיבות, A, ו, ו, A. לא יודע, ואיש האשכולות, הרב דוד צבי אריה, והרב הגאון רבי שניאור זלמן שניאורסון, הוא נפטר בכ"ז אייר תש"ח, כלומר, תאריך חצי היסטורי. יום לפני יום ירושלים ב-48, בתש"ח. לידו קבורה אשתו, הרבנית שרה רבקה שניאורסון, לדעתי לא ששומעים אותי ברמקול? שומעים מצוין. הרבנית שרה רבקה שניאורסון, שוב, הגאון הרב, לא יודע מה זה,
רבי דובר אשכנזי, אתם מבינים שזה משפחת הצולה חבדית, כן, זה די ברור, שניאוסון, דובר אשכנזי, שניאוזלמן, זה משפחת הצולה. הבן אדם הזה הוא נין של הבעל התניה, נין ממש, בן אחר בן, כשהוא צאצא, לבעל התניה היה בן שנקרא רבי משה. אני לא יודע כמה סיפור מוכר לכם, אבל רבי משה שניאוסון, הבן של הבעל התניה, יש סיפור ש... בואו אני אנסה להיות ככה, לעמוד מהצד. הוא בשלב מסוים של החיים נעלם, וכאן חלוקות העובדות, למה נעלם, יש את, כלומר, את הגרסה החבדית ויש את הגרסה של המשכילים שצחקו על חבד, זה קשור משהו לוויכוחים שהוא ניהל עם נוצרים והוא היה צריך לברוח, ומכאן מתפצלים הסיפורים. זה רבי משה שניאוסון, והוא נכד שלו, בן אחר בן, ממש דור רביעי, והוא קבור כאן, הוא נקבר כאן אחרי קום המדינה, כבר כמה שבועות אחרי קום המדינה. והסיפור שלו הוא סיפור של בית הקברות. המקום הזה בערך 500 מטר מאיתנו, קצת יותר, קילומטר מאיתנו לצד צפון, יש את הגן שנקרא קברי הסנהדרין. קברי הסנהדרין זה לא סיפור עתיק, זה מהמאה ה-18 בערך מתחיל להופיע בספרי הנושאים. יש שם כמה מערות קבורה, מערות קבורות אופייניות למה שנקרא שיטת הקבורה של ימי בית שני, קבורה בכוכים. ואחד המערות יש בה כמעט 70 כוכים, משהו כזה בערך, והחליטו שזה קברי הסנהדרין. מעבר לזה אין לזה משהו בדוק או אפילו מסורת רציפה. יש כמעט 70 סנהדרין, זה כמו שברימון יש 613 גרעינים, פחות או יותר, קצת חצי בערך. והוא החליט בשלב מסוים לקנות את האדמה הזאת, עדיין היו ימי השלטון הטורקי. הוא החליט לקנות את זה, שזה יהיה שלו, וכאן יש סיפור ארוך מאוד, שהוא פשט רגל ונתן כסף, וזה עבר מיד ליד, סיפור ארוך, כתב על זה דותן גורן, דוקטורנט אצלנו במחלקה בבר אילן, כתב על זה מאמר באחד הגיליונות של אתמול, זה אחד העיתונים, הביטונים ההיסטוריים של יד בן צבי. ולימים הגיע השלטון הבריטי, הגיע לארץ, והבריטים החליטו לתת לו את זה, זה כבר נכסי נפקדים. זה עבר מיד ליד ליד, בסוף זה הגיע לבן שלו, הוא כבר, הבן שלו משה שניאוסון טיפל בזה. עוד לפני קום המדינה, בשנות ה-40, כבר החליטה עיריית ירושלים להפוך את זה לגן, היא הפקיעה את השטח, היא השאירה לו את הקטע הקטן שיש שם היום, קברי סנהדרין, את זה איכשהו השאירו לו, ושאר השטח הפקיעו והקימו את שכונת סנהדריה. כלומר, כל השטח של האזור הזה היה בעצם שלו. והוא, אחרי שנפתח פה בית הקברות, הוא בעצם אחד החללים האחרונים שנקברו פה בסיפור הראשון. מה זה הסיפור הראשון? למה קמה כאן בית קברות בעצם במרכז העיר? זה הרי דבר שצריך לעלות תהייה מיידית. לא הגיוני... קצה מרכז העיר. לא הגיוני שבית קברות יהודי יהיה במקום מרכזי. כדי להבין את זה, אני אתחיל בהתחלה עם איזשהו מדרש תהילים. על הפסוק בתהילים, יענך אדוני ביום צרה, אומר המדרש, מדרש שוחר טוב, משל לאב ובן שהיו מהלכים בדרך ונתייגע הבן, ואמר לאב, היכן היא המדינה? אמר לו, בני, סימן זה יהיה בידך, אם ראית בית הקברות לפניך, הרי היא המדינה קרובה לך. כלומר, הולכים בדרך, שואל איפה בית הקברות, איפה העיר, המדינה זוכה עיני זה העיר, אומר לו, תראה בית קברות, העיר, מיד אחרי זה. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אם ראיתם את הצרות שתחפו אתכם, באותה שעה אתם נגלים, שנאמר יענך אדוני ביום צרה, יסגרך שם אלוהי יעקב. יש משהו עוד סמלי בזה, שאתה הולך לעיר ואתה רואה קודם את בית הקברות. כן, זה היום מי שרואה בקסטל, רואה את בית הקברות של הר המנוחות, ולפני זה רואה את ירושלים, ובית קברות תמיד נמצא מחוץ לעיר, לא נמצא בתוך העיר, ויש בזה משהו מאוד מאוד סמלי בצרות של בית הקברות שאחריהם מגיעה המדינה. כן, יום הזיכרון ויום העצמאות, זה מתחבר מאוד חזק המדרש הזה. בית הקברות של ירושלים מימים ימימה היה הר הזיתים. אני אומר, מימים ימימה, יש לנו במסגרת הפרויקט של עיר דוד לתיעוד הר הזיתים, אנחנו מכירים קברים עם שם ותאריך 600 שנה בערך, פלוס מינוס. לפני זה קברו יותר למטה, קברו יותר ליד הר הבית, אבל הר הזיתים פחות 600 שנה, וזה בית הקברות של ירושלים. אבל לירושלים לא היה רק בית קברות אחד, היה גם בית חולים אחד, וגם על זה נדבר היום. והייתה חברת חשמל אחת, וחברת מים אחת, וכל דבר היה אחד, כי ירושלים זו עיר אחת. והכריזו החלטת החלוקה באום, כ"ט בנובמבר, י"ז כסלו תש"ח, וירושלים הולכת ומתחלקת בפועל, דה פקטו ירושלים מתחלקת לאזורים של יהודים, לאזורים של ערבים, והעסק מאוד מאוד מסובך בזה שאתה צריך לנוע ממקום למקום, וזה עוד יותר מסובך כי השכונות מעורבבות אחת בתוך השנייה. יש מקור חיים, ולידה יש תרנונה, ובקה, ובצפפה, והכל סיפור אחד שלם, וליפתה ודיר יסין, איפה שהיום ארנוף, תחילת ארנוף,
הכל מאוד מאוד מעורבב ומסובך, ואחד הבעיות, אולי הבעיה שנותנים דוד להדחיק אותה, זה מה עושים המתים. אז בהתחלה הולכים לכיוון הר הזיתים, ממשיכים לקבור שם, והעסק נעשה יותר ויותר מסובך. והבריטים כבר בהחלטת החלוקה התחילו להרים ידיים, לא עניין אותם, האנשים שלהם מתים פה, אבל בשביל מה? זה כבר, זה חבל, אנחנו הרי אוטוטו עוזבים. הם היו אמורים לעזוב אגב באוקטובר, המנדט הסתיים באוקטובר 48. הם החליטו להקדים לחודש מאי כדי לברוח בסוג של הפתעה, משהו כמו שאהרון ברק עשה בלבנון בשנת 2000. אהוד ברק, סליחה, זה אותו דבר. אתם מבינים שזה לא עובד, אי אפשר להפתיע, הדברים ידועים מראש, כאן זה לא עבד ושם זה לא עבד, והתחילו הלוויות להר הזיתים, והעסק נהיה נורא מסובך. בשלב מסוים הבריטים הסכימו שיהיו הלוויות יומיים בשבוע, שני וחמישי, זה ימי הלוויות. אז מי שנהרג ביום חמישי אחרי צהריים, או בצהריים שיצא הלוויה, יחכה עד יום שני. ובתי החולים בירושלים, בתי הקברות, בעיקר אני מדבר על ביקור חולים ושערי צדק, שערי צדק הישן ביפו, התחילו להתמלא בחללים, והעסק נעשה מאוד מסובך. והבריטים מאבטחים, והם לא מעניין אותם, העירייה הראשונה הם בורחים, אז ההגנה מאבטחת. וכשההגנה מאבטחת, והם תופסים נשק אצל ההגנה, אז עוצרים אותו, כי אסור להחזיק נשק. וזה הלך והסתבך והגיע למצב שירו על הלוויות, כלומר, ואנשים מתו בהלוויות. ובהתחלה לקחו אותם לעיר והחזירו אותם אחרי שלושה ימים. יש בחור בשם מוישה אויזמן, בחור מהחבר קדישה, שנהרג בהלוויה, וכולם ברחו והשאירו אותו שם. והוא קבור בהר הזיתים, ומי שקבר אותו בסוף זה עבד. עבד זה בחור מאוד מעניין. עבד הוא בחור היום בן 90 פלוס, בערך משהו כזה. הוא שומר בית הקברות בהר הזיתים למעלה, בחלקת קהילת ירושלים. מי שהגיע למעלה, למעלה שם. כן, אז אתמול כבר ראיתי שהבן שלו, אברהים, מחליף אותו. עבד הזה הוא אוצר בלום לענייני הר הזיתים. הוא ממש, פעם הלכתי שם לטייל בשום מקום, אומר לי, לא, רבנים כבר אין פה, רבנים יש רק שם. הוא מכיר כל אחד וכל אחת. הנרייטה סולד למשל, בחרה את הקבר איתו ביחד והסבירה לו איזה פרחים היא רוצה. שישתול שם, וימים הוא טיפח את הקבר שלה, הקבר כבר איננו כי הירדנים חיללו אותו. טיפוס מאוד מאוד מעניין, ועבד קבר את אויזמן. הוא בא, קבר אותו, ואחרי 19 שנה באו וראו את הזה, כלומר לא היה אפילו מצבה. ב-25 לפברואר 48 היה מסע הלוויה האחרון של הר הזיתים. בחור צעיר בשם ברייר, היה תצפיתן של הלחי בסיפור של פיצוץ בן יהודה שנדבר עליו, והבריטים ירו בו וקברו אותו בהר הזיתים, ובזה זה נגמר. אין יותר הר הזיתים, אי אפשר ללכת. ללכת לקבור זה יעלה בחיי אדם, ולא עושים את זה. ומה עושים? אין בירושלים מקום לקבור מתים. וזה הגיע למצב ייאוש שהחבר'ה קדישה החליטו לקבור בחצרות ברחוב המלך ג'ורג'. בחצרות של בתים הם יקברו. וכהתרסה נגד, אני לא יודע אם התכוונו ברצינות או לא, לדעתי כן, כי לא היה משהו אחר. והתרסה נגד הבריטים, והבריטים הבינו שאין מה לעשות, ונתנו איכשהו אישור לחברה קדישה אחת. בירושלים יש הרבה חברות קדישה, היו אז 11, לא יודע כמה יש היום, אבל פחות או יותר אותו מספר. נתנו לחברה קדישה אחת קהילת ירושלים של הפרושים, היא הייתה יותר הממלכתית, כלומר הממוסדת, והחליטו שהיא תמשיך לקבור. וכאן הגיע השופט גל פרומקין, ימים שופט, הוא היה אז מנהל המחוז או מפקד המחוז, לא יודע איך בלוק לחנות את זה, ומצא את המקום הזה. במקום הזה הייתה חווה חקלאית, והחליטו שהמקום הזה חווה חקלאית, זה על קו הגבול. קו הגבול לצורך העניין זה שכונת שייח' ג'ראח שנמצאת כאן מאחורינו, וכאן יהיה בית הקברות. וגם פה זה לא היה פשוט, כי גם פה היו יורים וצולפים, אבל מה שהגן עליהם כאן זה דווקא הנוכחות של גבעת התחמושת. גבעת התחמושת בית ספר לשוטרים היה מתחם בריטי עדיין, עד שהם יצאו מהארץ. והחציצה של הבריטים בין הקוברים פה לבין שייח' ג'ראח איכשהו הציל את העסק, והתחילו לקבור כאן מתים. עכשיו, היה ברור שבית הקברות הזה הוא זמני, למרות שזה קצה העיר, כן? שמואל הנביא בעצם זה לא היה קיים פה, שמואל הנביא, אבל היה פה קצת סנהדריה וכמה שכונת מחניים אני חושב הייתה פה, ובהמשך נחלת שמעון. הובן שזה סוף העיר, אבל הם קברו פה אנשים בתוך כוונה או הצעה מפורשת שזה על תנאי. יבוא יום ונגיע להר הזיתים ונעביר את החללים לשם, וכך היה. כשהר הזיתים נפתח מחדש אחרי אחד ששת הימים, היו כאלה שהועברו לשם וגם לקומות אחרים, ונדבר על זה בקברים השונים. בית הקברות הזה התחיל ב-25 לפברואר, או יומיים אחרי, ושימש עד ה-19 למאי, כלומר חודשיים. כן, זה מרץ-אפריל, כמעט שלושה חודשים שימש בית הקברות הזה, ונסגר. הוא נסגר כי הוא קם שייח' באדר. שייח' באדר זה
בגן סאקר למרגלות בית המשפט העליון. שם יש בית קברות שייח' באדר, גם הוא פעל כמה שנים, שלוש שנים מיטב זיכרוני, ואז הוא קם הר המלוכות. בין לבין יש עוד דברים חריגים, כמו בחצר בית החולים שערי צדק הישן ברחוב יפו, הרב דושינסקי ודוקטור וולך ואחרים קבורים שם, זה חריג. יש את האדמו"ר מגור, האמרי אמת, שנקבר בחצר הישיבה שלו, כי הוא נפטר בחג שבועות, תשח, היה בעל הצט, אז הוא קבור חצר הישיבה, ועוד כמה כאלה בודדים. אבל בגדול, בית הקברות הזה יש חודשיים וחצי, מהר הזיתים, דרך כאן, שייח' באדר והר המנוחות, זה בית הקברות של ירושלים. לימים, בית הקברות הזה משום מה תפס כן יוקרה, נגיד את זה בצורה, אני לא יודע, מילה אחרת בעברית, ואנשים החליטו כן לבוא להיקבר פה. והמשיכו להיקבר פה בטפטוף, כלומר יש איזו הפסקה של כמה שנים, חזרו להיקבר פה ונקבעו פה דמויות מעניינות שאנחנו נראה וננסה להבין למה הם קבורים דווקא כאן. וכמובן, ברגע שהוקם הר הרצל, הר הרצל הוקם בנובמבר 49, אז כבר חלק עברו לשם, כשחזרנו להר הזיתים, אז חלק עברו לשם, חלק עברו להר המנוחות. בית הקברות הזה עבר הרבה מאוד תזוזות, ולאחת התזוזות, סתם אולי מעניינת, אני קצת פחות מוכרת, צוות תשומת ליבי לסיפור הזה עמית, וזה קבורת אפר מאוסטריה. בחור צעיר, שאני לא יודע אם שמעתם על שמו, היום בטח שמעתם על שמו, אבל אז לא הכרתם אותו, וקראו לו שמעון ויזנטל. שמעון ויזנטל, ניצול שואה, כן, לוחד הנאצים, המפורסם, הוא החליט להביא לארץ אפר של יהודים שנרצחו ממחנות השמדה באוסטריה. הביא אותם לכאן, הביא לכאן 30 קדים של אפר, והחליט שיקברו אותם בהר, במקום, בארץ ישראל. לא מוצא את זה. החליט לקבור אותם כאן, הוא לא ביקש רשות מהמדינה אלא הודיע לה שהוא מחליט לעשות את זה כאן. זה אחד הדברים המוזרים, כשהוא החליט לעשות את זה, להביא כאן 30 כדי אפר לארץ לקבורה, אז קמה התנגדות. התנגדות משתי סיבות. סיבה אחת, מי אומר שכל האפר הזה דווקא יהודים? אולי הוא רב בו גם פירור אפר או קצת יותר של גויים, מעניין. ודבר שני, והוא קצת יותר מתמוע, אמרו, רגע, הרי לא קוברים נשרפים, מי שנשרף, אני לא מאמין בתחיית המתים, מה פתאום שנקבור אותו? אתם מבינים שזה לא רציני, אבל גם דברים כאלה לפעמים עולים. והייתה התנגדות, זה לא היה פשוט, כאן נפלים בדרך הזאת. ובסוף הוחלט לקבור אותם כאן, בהלוויה ממלכתית שיצאה מתל אביב והגיע לכאן. האפר הזה נקבר פה, היה פה קבר גדול של האפר מאוסטריה, תעשו בגוגל, תמצאו על זה, יש על זה כמה וכמה אזכורים, שזה ערך בויקיפדיה אפילו, נותב זיכרוני. ומכאן האפר הזה עבר למרתף השואה, עוד לפני שהוקם יד ושם, היה מרתף השואה בהר ציון, זאת אומרת עד היום קיים, אבל אז היה מקום ההתייחדות האולטימטיבי עם נרצחי השואה, ולשם הוא עבר. אז גם דבר כזה למשל היה פה ויצא החוצה בבית הקברות המיוחד הזה. יש היום אפר נרצחים? במרתף השואה יש אפר נרצחים, כן. זאת אומרת, זה בית קברות? כן ולא. לגבי מה אתה שואל אם זה בית קברות? לגבי, יש שם, גם ביד ושם יש. בואו לזכור, יש אפר נרצחים, מתחת למצבות השחורות. עכשיו אתה שואל לגבי תומה. לא הייתי מדבר שזיהיתי את הכל. כן, זאת אומרת, יש גם ביד ושם אפר נרצחים וגם במרתף השואה. לגבי תומת כהנים, אפר לא מטמא באוהל, מטמא רק במגע. ולכן אין בעיה לכהנים להיכנס למקומות האלה. בהנחה שזה מה שיש שם, אולי יש יותר, אני לא מתחייב. אבל כן, יש אפר במרתף השואה. אז זהו, זה סיפורו של בית הקברות, התחיל כאן משניאוסון, דוד צבי אריה, אשתו קבורה פה, יש פה כמה קברים, סתם כאנקדוטה, אם כבר הגענו לפה, כאן אני אעיר על המצבה הזאת, כתוב שהוא נכד של הנועם אלימלך, האם זה נכד או נכד של נכד של נכד, אני לא יודע, וגם פה נכד של המעשה רוקח, כלומר מי שמכיר את תולדות החסידות ותולדות צפת, אז זה משפחות מפורסמות. זהו, אני הולך מפה לחלקה, לחלקה א', לחלקה שנמצאת מאחורי העצים שם, ושם נתחיל לספר, נתחיל לעבור על קברים ונדבר עליהם ככה בדילוג. אני אומר מראש, תדעו, אני לא אעצור ליד כל קבר, כי אני פשוט לא יודע, לא שאני מזלזל בגידול התחילה.